j'ai la sensation, par exemple, on pourrait commencer par donc, des gens qui viennent du monde entier et qui ont besoin, c'est ce que j'ai entendu un peu, qui ont besoin de... parce qu'ils attendent, qui ont besoin d'amour ou besoin de paix ou d'amour, ils ont besoin de ça, mais pour eux. בעצם האנשים מתאספים כי הם צריכים אהבה, הם צריכים תנאים של משהו, איזשהו צורך שלהם, צורך אישי שלהם. הם זקוקים לאהבה, הם זקוקים לשלום האישי שלהם, לטוב שלהם. Comme ils n'en peuvent plus d'attendre, מכיוון שהם לא יכולים יותר לחכות, ils se rassemblent. הם מתאגדים, הם מתאספים. Et là, effectivement, on a plutôt le deuxième tableau, c'est-à-dire, bon, on va créer quelque chose. ואז בעצם מתחיל התמונה השנייה, של הנה, אנחנו הולכים ליצור משהו, אנחנו הולכים לבנות משהו. On est le silence et la paix. שאנחנו השלום, אנחנו השקט. Ça. Et après, ça peut, on peut construire quelque chose. אחר כך זה יכול להגיע ממש לבנייה של משהו. Et là, on va retrouver le travail qu'on a fait au mois de janvier, où on va construire l'endroit. נוכל לחזור לדברים שעשינו, שממש בנייה עם הקוביות ועם הדברים שעשינו בינואר. On peut, voilà, peut-être commencer comme ça. זה יכול להיות הרצף. Parce que plus que des personnages de théâtre, ce sont plutôt des personnes qu'il faut trouver. C'est-à-dire, parce qu'ils ont chacun une bonne raison pour attendre la paix. לכל דמות יש סיבה טובה לחכות לשלום. Mais quand ils doivent la construire ensemble, ils n'y arrivent pas. אבל כשהם רוצים לבנות אותו ביחד את השלום, הם לא מצליחים. C'est ça un peu l'idée. זה הרעיון. Donc plus que des personnages, il nous faudra trouver des personnes. Chacun doit avoir des raisons particulières pour faire la paix. Les Français, par exemple, ils ont besoin d'une paix sociale. אנחנו נמשיך את החיפוש הזה. בעצם, אם מסתכלת קצת על התכנים, אז הצרפתים הם זקוקים לאיזשהו שלום חברתי. La violence en France, elle est sur le racisme. האלימות בצרפת היא על la discrimination, הגזענות, על האפליה. Donc il y a des gens qui sont exclus, etc. יש אנשים שהם מחוץ לחברה. Et il y a donc une certaine violence en France. Nous, dans les quartiers, on la voit, on la vit aussi. יש לנו בשכונה שלנו אלימות חברתית שאנחנו רואים אותה וחיים אותה. Et nous, on va être amenés à parler de ça plutôt. אנחנו בטח נדבר יותר על הכיוון הזה. Parce que c'est intéressant que toutes les langues résonnent. L'hébreu, l'arabe, le français. זה מעניין אותנו שיהיה כל השפות, בעצם שנשמע את כל השפות על הבמה. עברית, צרפתית וערבית. Puis il y a plein de formes de violence, enfin plein de formes. יש הרבה צורות של אלימות. Parce que je pensais aussi, comme Hadar m'avait dit, que je comprends que le thème de la paix en Israël, ça, c'est usé. Ouais. Je comprends ça. היה רגע שאני אמרתי לה שאנחנו הולכים לדבר על שלום בארץ, זה כל כך שחוק, כן, שחוק. זה היה נראה לי כבר, כאילו אם אנחנו, גם עם עידה, זה היה נראה לנו. ואמרתי לקטרין את זה, שאנחנו חוששים קצת שזה יהיה הנושא, ואומרת שהיא מבינה את זה. Et alors peut-être que ces personnes se rassemblent, peut-être pas pour défendre la paix, אולי הם לא מתאגדים האנשים האלה בשביל להגן על השלום, mais pour créer une association ou une jeune nation, או שהם מתאגדים למצוא איזשהו, כן, לאום חדש. או מין אסוציאציה כזאת, או בעצם מין... ז'אן נסטיון, tu veux dire, un nouveau pays. או מדינה צעירה חדשה. Rien que, seulement avec des jeunes. רק עם צעירים. Pas de vieux. בלי זקנים. Un nouveau pays avec des nouvelles lois. ארץ חדשה עם חוקים חדשים. Avec un hymne. Avec, et là c'est pareil, on va s'apercevoir que quand au début tout le monde est d'accord, un pays non violent, l'amour de l'autre, etc., etc. Mais quand il faut le construire, c'est difficile.
C'est aussi difficile pour les jeunes que pour les vieux finalement. גם בשביל הזקנים וגם בשביל הצעירים. Peut-être. Vous voyez, donc réfléchissez et puis on va dégager le thème, d'accord? תחשבו על זה ואז נדבר על הנושא עצמו. D'ici demain, il faut qu'on sache ce que vous allez construire ensemble. עד מחר אנחנו צריכים לדעת מה אנחנו נבנה ביחד. מהדבר שרוצים לבנות אותו. Ok?